2, מה זה? ואנחנו כאן בעד מן הביוז המטורף. ויש לנו את המכונה, תסתכלו את המכונה הזאת, של צ'ילי צ'ילי ושל בריטו, איך שזה לא נקרא. יש שוב פעם את הקרקור איבנט. בואו, מהר. די, הפעם שמישהו ייקח, שמישהו ינצח. למי זה אכפת? למי אכפת? אני לא חושב שיקבל. מה? אוקיי, דניאל. אני אקח, אדם, אני רוצה לראות איך זה נראה, אדם. בסדר, אפשר אני לקחת. תודה. בסדר, אתה בחוץ? בסדר. מה? אתה עשית? Los carqueritos. מסירות. מה, אבל קרקריטות? כן, לא, שלי, התור שלי. מה, לא? Los Lucky Blocks. אינדיאן. טוב, חברים, אנחנו נחזור אליכם כשיזדמן משהו אחר מטורף. יאללה, ביי.